על זה נאמר, אני פוקה לך כמו לנשימה. מה יש בלבך? מה יש בלבי? את האשת חי. אשת? חי מי את? למה? כי הייתי באשפוז, מה אמרתי? ברען או עובר? איך קוראים לך? מה אמרתי? אהבה ושבת. כתבתי פה מה? כתבו לי לא לגעת נראה לי. תראה את התאריך של האשפוז. 9 לרביעי, ישבתי בשולחן, אמרתי מה אני אעשה? מה שנשאר לי זה אגרוף מלו, זה האשפוז, אמרתי תרונש. או לסגור את התנ"ך, רק תגיד לי את האישה שהיה אישה. רק היא מצילה אותך. אף צדיק. אמרו לי רק תרונש. אז אמרתי שמחה. אמרתי גם שבת שלום. כי אני מאמין בך. אתה לא יכול להגיד את לא יכולה להגיד זה. אתה פרצת. אנחנו לא חושבים כי אנחנו כבר מרגישים את זה. זה מעבר אני חושב, אני חי את זה. הלב שלך פתוח כמו שלי, את לא יכולה לשקר. בשר זה בשר. הראש שלך, הגוף שלך זה מין של בשר. פנימה זה כבר רוחני, אבל זה חלק מהבשר. אין סיכוי שאני מברך ואת לא אומרת לי אמן. אם פרצתי את הלב, אז זה אמת, אני מאמין באחד הסוף. אז סבתי שמלכי אמון במצב של אשפוז. תראי את של הרביעי, שאמרתי את זה בכוח. חבאתי את זה באשפוז, כתבתי שבת שלום. זכינו, מה אמרתי? שבת שלום. תודה שחייבתי. אחי. המתיקות השפתיים, השיער האסוף. אמרתי שלי צדיקה. הלבוש צנוע. תראי איזה תקופה יפה. רגע? 17 בדצמבר. בוא נראה מתי רואה את זה? או פשוט מחכים מלא. פריטים. 2021. הטאבלט עונה מחדש ששמע, אבל תקשיבי לשיר. 8 ביולי. היה לכם הולדת יום אחרי זה, לא? זה יום לפני. יום לפני היה לכם הולדת, ושהיה לך ב-7 נראה לו. 6 נראה לי? לא, 9. אחרי שכחתי. 10. אשת חי, נמצא, והחוק מפינים נחרב. מה? בטח בלבלה. לא הייתי בוטח ברד החס, לא תשכח פה לבד. בלי 6 שקל. למה? כי בטחתי בך מההתחלה. אבל זה קשה המעבר, אז אמרתי לך, שלי מבוכים. הם שיגעו אותך בגלל הסימן מההתחלה. אבל אמרתי באשפוז סגר, כי אמרתי תרון, שחנק אותי אליו. הבאתי לו גרוף בפנים. כמו אחרי טוב בברם. התחלתי לקרוא לך מהאשפוז, תרונש. הנה השבת תגיע. שבת שלום. תראי את התאריך. 9 לרביעי, 424. זה משך בן דוד. ומה כתוב פה? ויברך דוד את אדוני לעיני כל הקהל. מה? דוד עם יוד. לא דוד עם זה, דוד עם יוד. איזה דוד זה משך בן דוד. ותראי זה מה שהבאת לך, זוכר? כל השירים שלך נתקע לי כמה מפי זה מהאשפוז הראשון מ-2016. מאלף אחת. זה המדבקה מהאשפוז הראשון. משאר מנשה הראשון. כתב לי שם בקבלה. הבאת לך זה שימה השירים שלך עד עכשיו פה. תחשבי מה שהייתי בפלקס. זה נזכר לי. כל השירים פותח כבר זה מוכלך, אבל שמרתי בשבילך. אם אני צריך לפתח את זה, אז יש שם תיקה שנקראת לו, וכל השירים שבעצם בטלפון שפה, אני מדבר איתך, אני מדבר את זה מכרטיס לכרטיס. יש פה גם את המחשב. שכל השירים שלך צרד על ג'יפה, אז מוקרץ בך, רוצה לי מה עובר עלייך. הנה זה המחשב. יש פה שירים בשנים, מאז שעבדתי בנרולד, ב-2011. השקעתי בו, כל השירים שלך פה ישנים. ישנים, כי מה שהיה לך בפייסבוק. מה שלט פה. אני מאמין ביום, אם את כתבת את פרעת, ועכשיו עוד לא היית בזוגיות, אז אני מאמין בך עד הסוף. קשה לך להגיד, אבל בסדר. אז אני תומך. לא תשמר סתם דברים שאני לא מאמין בהם. כל מה שכתבת. זה בהתחלה באמר שלך. זה היה בשישי, לא? הייתי עם חברה. תמיד עושה עם העזבות, אני יודע. הכל. בלש הפרטי שלך בראנו פתאום.
ירו בשחמט, צריכה עליו, זה אהבתי. זה הג'ולטה. לא? אורן, איך זה אחרי? התגעגעתי זה, לא? פה ישבנו בדייט. פה זה החמישים של החסד הסגול, הפסיקי. אז תמשיך אחרי, אולי תיראה לעצמך. כאלה מקרינות את האחרה, ותראה כמה טוב החייל בהתחלה. את לא יכולה להקריא שזה לא יחזור לך. כי אם הדברים האלה נמצאים אצלי, אז זה גם אצלך, את לא יכולה להציץ את זה פשוט. אם אני מצטער לב, אתה רואה את עצמך ככה, זה בדם שלך משקר לך. אף אחד לא סומך סתם וצובע ככה, במצב קשה. זה היום שדיברנו. אתה שואלת מתי. שכתבתי 4-5 שזה אני. 27. סתכלי על זה. שאלתי אותי למה שמת את היד על הראש. זכרתי, דיברתי איתך, אמרתי 4-5 זה אני. הקריצה הראשונה הייתה לפני ראש השנה. ותביא לי מה כתוב פה. בפסוקים הרבה הרומזים למשיח, ישנו אזכור של השמש עולה במזרח. יראו חיים שמש ולפני הירח, דור דורים אל הספות אל משיח, מזרח שמש את כבודו, ובא לציון גואל. אתה אמרתי גם נחמד. תראה, הקול שלך למה שאני אזרוק אותך לפח. אני לא חומה לי להעביר תמונה, צריך מאוד עקבי, למה זה שם? אני לא מאמין שיש לך לך מה שיש לי, פשוט אמרתי לך, אם אני אחרי תתחלתי את זה פצעת רוצה. תגיד לזוהר שזהו, הרמאי, פושע. זה אתה אמרתי חמודה פה, כוסדה, רק חדדת נשק מלא. קשה להספיק. מספיק לה, כואב לה? זה יום הולדת של הקורונה? אם אותך הגברון אוהב אותך, תפסיקי. לא צריך להתבקש עם עצמך. מי שבתוך הלב שלך באמת אוהב אותך. אף פעם לא יפגע בך. כי מי שומר על הלב שלך, אז יושב אותך עד הסוף. לא בוגד. פה זה מחכה לו? איך אמרת? כל הזמן?